קדימה. ובכן ערב טוב, אנחנו היום בעזרת השם ממשיכים בפרק מ"ד בתניא. אנחנו נשתדל לסיים אותו היום, לומדים בעצם את החצי השני שלו. ועד זה. בואנה, כל הכבוד. לא, סימנתי. כן, כל הכבוד. אז אנחנו נזכיר שכל הפרקים האלה עוסקים במידת האהבה באופן כללי, התבוננויות שונות שהאדמו"ר הזקן מציע פה, וכל אחת עם היתרון והמעלה שלה. ואנחנו בתחילתו של פרק מ"ד עסקנו, דבר ראשון, הוא דיבר על זה שנודע בשערים בעלה, זאת אומרת שלכל יהודי יש את ההידבקות וההתקשרות שלו לקדוש ברוך הוא, שהיא שונה, מיוחדת, ייחודית, דווקא ליהודי הזה, כפי שהזוהר דורש על הפסוק נודע בשערים בעלה, שזהו הקדוש ברוך הוא, שהוא נודע ונדבק, ובעצם לכל יהודי יש הידבקות משלו בקדוש ברוך הוא, לפי מה דמשער בליבו, לפי מה שהוא משער בליבו. מתוך זה למדנו על שתי בחינות של אהבה. אחת, התבוננות של נפשי הביתיך בלילה, איך שהשם הוא נפשי וחיי האמיתיים. והדבר השני זה שהוא הציע פה, מה שכתוב בראיה מאמנה, כברא דאישתדל בתר אבוי ואמה, כבן שמשתדל אחרי אבי ואמו, שהוא אוהב אותם יותר מאשר את עצמו. ודיברנו על זה שהדרך לעורר בעצמי את כל בחינות האהבה הללו, זה על ידי, יש לי דרך לעשות את זה על ידי שאני מרגיל את הדברים האלה על לשוני. זאת אומרת, מעבר להתבוננות, אבל צריך ממש לתרגל דיבור בשפה הזאת. לא זוכר אם דיברנו על זה אם לא, אבל סיפרתי שהרב שלי אמר שהוא בסעודות שבת, סעודות ליל שבת אצלם בבית, יש להם מנהג כזה, שכל ילד מספר איזשהו מקרה של השגחה פרטית שהוא ראה במהלך השבוע. תמיד בא ילד מספר, הוא יודע שהוא מגיע לסעודת ליל שבת, הוא צריך לספר סיפור של השגחה פרטית. מה זה גורם לו? כל השבוע לחפש את הקדוש ברוך הוא. עכשיו, כשאתה מחפש השגחה פרטית, מה קורה לך? אתה רואה את הקדוש ברוך הוא בכל צעד ושעל בחיים. יש הרבה השגחה פרטית. אה? יש הרבה השגחה פרטית. בטח, אתה רואה אותו על כל צעד ושעל בחיים שלך. זה ממש מחדיר את אמונת השם ואת נוכחות השם בחיים בכל צעד ושעל. אז גם כאן יהודי צריך להרגיל את עצמו, אמונה בלשון אומן המאמן את ידיו, להרגיל את עצמו להתאמן ולהרגיל, ממש לראות את הקדוש ברוך הוא בכל פרט בחיים. ואז אמר רבנו הזקן משפט, אני קצת חוזר אחורה ברשותך אריאל, מעט אחורה, אנחנו חוזרים לשורה 2, 4, 6 מלמעלה, נראה לי 6, 5, כותב ככה רבנו הזקן, ואף אם נדמה לו לכאורה שהוא כוח דמיוני, כי הוא אומר לעצמו, אני לא מרגיש אני לא ממש יכול להגיד לך שממש בחוויה שלי השם הוא נפשי וחיי האמיתיים. אני לא ממש יכול להגיד לך שבהרגשה שלי, בחוויה הפשוטה שלי, אז אני מסור לקדוש ברוך הוא כברא דאישתדל בתר אבוי ואמי, שרחים לא יתיר מגרמי נפשי ורוחי ונשמתי, כן, שהוא אוהב אותם יותר ממה שאוהב את עצמו. לא ממש יכול להגיד לך שזה מה שאני מרגיש. בכנות אני אומר לך, לא, זה לא ההרגשה הפשוטה שלי. אז לכאורה זה כוח דמיוני, ואם זה כוח דמיוני, שחרר, אחי, אני לא שייך לזה. אומר לו רבנו הזקן, לא. אף נדמה לו לכאורה שהוא כוח דמיוני, לא יחוש. מה פירוש לא יחוש? אל תשים לב למחשבות האלה. תמשיך בדרכך להרגיל את עצמך בדיבורים האלה. למה? הוא אומר, מאחר שהוא אמת לאמיתו מצד עצמו בבחינת אהבה מסותרת. באמת, זה מי שאתה. זה אמת אצלך מבחינת אהבה מסותרת. זאת אומרת, מה זה אהבה מסותרת? למדנו כבר על זה בתניא. שהוא אמר, יש בך את אותה אהבה טבעית להשם, שקיימת בך מצד עצם היותך יהודי בין אברהם, יצחק ויעקב. זה קיים בך בנשמתך. זה חלק ממך באמת, אלא מה? שהיא נעלמת ונסתרת. אז מה נדרש ממך? לעבוד בשביל להוציא את זה לגילוי. אז יש טכניקה כזאת, טכניקה אחרת. זה הכל טכניקות, איך להביא לידי גילוי את מה? את מי שאתה באמת מצד עצם היותך. אנחנו לא משקרים פה, זו האמת שלך. אלא מה? שהיא נעלמת ונסתרת. והבאנו לזה, הזכרנו שבוע שעבר את הרמב"ם שכופין אותו שיאמר רוצה אני. כופין אותו. לכאורה הוא צועק, הוא אומר, זה לא אני. אומרים לו, זה אתה. אומר לו הרמב"ם, זה מי שאתה באמת. כי כל יהודי רוצה לעשות את כל מה שהוא רצון השם. לעשות כל מצוות, זה חלק מן העבירות. נכון? דיברנו על זה שבוע שעבר? כן. דיברנו. עם רבי דוד. דיברנו. אז למה אני צריך לעבוד קשה בשביל להוציא את זה לגילוי בנפשי? אז הוא אומר, רק שתועלת יציאתה לגילוי,
מה התועלת כדי להביאה לידי מעשה, שהוא עסק התורה והמצוות שלומד ומקיים על ידי זה, כדי לעשות נחת רוח לפניו יתברך, כבן העובד את אביו. בשביל זה הוא עובד, בשביל להוציא את זה אל הגילוי, כי אנחנו רוצים שזה לא יישאר רק בעולמות העליונים שבאנו. שיש לי איזה חלק לא כמובן ממש בתוכי, אבל אני לא מודע, לא חווה אותו, לא מרגיש אותו. אני רוצה להביא אותו לרמה של הרגשה של חוויה, שזה ישפיע לי, שיהיה לזה השפעה ממשית ברמת החוויה על החיים שלי. איך אני עושה את זה? כל מיני טכניקות. אחת מהן זו מדברת כאן. שאני מעבר להתבוננויות שאני צריך לעשות בעצמי, אני גם כן פשוט מרגיל את לשוני להיות ברמת החיים הזו. שכנוע עצמי זה מה שהכוונה. שטיפת מוח חיובית. שטיפת מוח פנימית כזאת, שהוא עושה לעצמו. כן, אני אגיד לך, קשה לנו עם זה, כי אמרתי את השבוע שעבר, כי הדבור הזה כן הוא חבדניק, הוא המציא את החבדניקים, והוא אמר, כל הרעיון שלו היה, אנחנו צריכים להניע הנאה פנימית, להתחיל מבפנים, חוכמה, למה קורא לזה חבד? כי חוכמה בינה דעת. אני רוצה להוביל את הלב על ידי ההתבוננות, כי המוח שלי איתן הלב בטבעו ותולדתו. אמר בוא נניע את הדברים מהמקום הנכון שלהם, מההתבוננות. פה פתאום הוא מדבר בשפה אחרת והוא אומר תקשיב, תשתמש גם בנשק הזה של ההנאה החיצונית, ואני זוכר נתנו את הדוגמה הזאת של הרכב. הנאה חיצונית. לא רק זה, זה כמו הדפיברילטור הזה, שאתה נותן לו... שזה דוגמה. שלא נצטרך. נכון, אבל זה משהו שקיים, ומשהו שהוא... אבל הגוף לא מרגיש אותו, והוא צריך משהו חיצוני שבא, מעורר אותו. איזה דוגמה. איזה דוגמה. נכון, זה הנאה חיצונית. הנאה חיצונית. נכון, נכון. בכלל לא צריך להיות צדקנים. אם אתה יודע שמשהו מסוים יכול לעזור לך, תשתמש בו. לא, אני רוצה רק מבפנים. אני לא מוכן שדברים חיצוניים יחיו אותי. מה, אני לא יכול לחיות בכוחות עצמי? צדקנות לשמה. מה זה צדקנות? מה זה צדקנות? צדקנות זה כל מה? זה כל הסבר, כל תירוץ שמאפשר לי להישאר במקום שלי ולא לעשות שינוי עם עצמי. למרות שזה לא מועיל לי, אני אוחז בו. אני אוחז בגישה הזו. לחיים רבי דוד. שלא נהיה בצדקנות. לחיים חכם אריה, לחיים כולם. לחיים לשלומי רביבו. אמן. למה לא? ברוך אתה אדוני אלוהינו שהכל נהיה בדברו. אמן. אמן. שיהיה לו נחת מכל הילדים. אמן. מרוני ובעלה, מאביה, מאורי ומרזאל. שיחיו. מתגעגעים. מתגעגעים, כן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך שהכל נהיה בדברו. אמן. אז זה התועלת, להביאה לידי מעשה. מספרים שכשהאדמו"ר הזקן פיתח את כל תורת החסידות חב"ד, אז באו אליו בטענות שהחסידים הם צבועים. הם משחקים אותה. כאילו הם אוחזים במדרגות שאתה מדבר עליהם. הם לא אוחזים שם, נו, באמת. מספרים סיפורים. הוא אמר להם, כזה ענה להם, ביידיש, הזוי, ככה אתם אומרים, ככה? באמת, הם צבועים? נו, מה אני אגיד לכם? כתוב במשנה, משנה כותבת, שכל מי שעושה את עצמו כחיגר או סומה, אינו מת מן הזקנה, עד שיעשה כאחד מהם. אז אמר, תראו, מרובה מידות טובה ממידת פורענות. אם במידת פורענות זה ככה, גם במידת טובה זה פי כמה וכמה. רש"י אומר שמידת טובה היא פי 500 במידת פורענות. ככה רש"י יש לו איזו דרשה בעניין הזה, בגמרא בקידושין. פי 500. אז תשמעו, שווה. אומרים שהרבי הצמח צדק, גם כן פעם טענו לפניו את הטענה הזאת, הוא אמר, תשמעו, כשמישהו צובע את עצמו בצבע מסוים, מרוב שהוא שקוע בצבע הזה, משהו ייכנס בסוף, אתה מבין? משהו ייכנס. ועוד דבר הוא אמר, אם הם בוחרים לצבוע את עצמם דווקא בצבע הזה, כנראה הם אוהבים את הצבע הזה. אז זה צבע טוב, זה לא רע. על כל פנים, הנאה חיצונית. ואנחנו משתמשים בה כשאנחנו צריכים אותה. נקודה. הלאה. ועל זה אמרו רבותינו זכרונם לברכה, על זה אמרו מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. זאת אומרת, באמת, אין פה מבנה תקין של שכל שמוליד רגשות ומשם מגיע למעשה, אין פה מבנה תקין. אבל הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. הקדוש ברוך הוא רואה את המאמץ של היהודי, שהוא כל כך רוצה את הטוב, רוצה כל כך לחיות, אז הקדוש ברוך הוא עוזר לו ומצרפה למעשה. למדנו את זה כבר בפרק ט"ז.
להיות גדפין לפרחה, כנזכר לי. מה זה גדפין לפרחה? כנפיים לפרוח. שזה משל שהזוהר אומר אותו. שבעצם האהבה והיראה הם כנפיים שמרוממים את התורה ומצוות שהאדם עושה. כאילו התורה ומצוות הם הגוף של העוף, והכנפיים זה אהבה ויראה שהם מרוממים ומעלים למעלה. מחברים את התורה ומצוות שאנחנו עושים בקדוש ברוך הוא, זה דווקא על ידי האהבה והיראה. זה הנפש של המעשה שלך. אם המעשה הוא ריק, אז כאילו, אתה יודע, אני כמו מנותק מהפנימיות של העניין, מהנשמה של העניין. האדם עושה מעשה בלי שום פנימיות, בלי שום תוכן פנימי, נשמה, נפש בדבר. אז זה מנותק, זה לא מחובר. אנחנו מכירים את זה שבן אדם יכול אפילו לעשות דברים עם אינטרסים אחרים לחלוטין. באים ואומרים לו, אנחנו רוצים שבתוך המעשה שלך יהיה נפש, תהיה כוונה אמיתית שתחבר את זה בקדוש ברוך הוא, זה מה שאתה רוצה. והקדוש ברוך הוא מסייע לך, מצרפה למעשה. המשחק הזה כביכול, כן, בזה, הוא בכל זאת צריך להיות המשחק מופנה לפני הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שבן אדם הוא לא, מה שעכשיו למדנו שהוא יכול, יעשה כל מיני דברים חיצוניים, שבסוף הוא יהיה ככה. שזה קורה רק אם הדברים החיצוניים האלו הם קשורים לריבונו של עולם. בוודאי, בוודאי. אם לא, לא. נראה לי. סתם ככה נראה לי בהיגיון פשוט. אתה יודע, בסוף תמצא כל מיני שטויות והזיות כאלה ואחרות. לא, הוא בא ואומר, יש פה בן אדם שהוא עם רצון אמיתי וטוב. מה אומרים לו? תרגיל את עצמך לדברר, שזה יהיה לשונך. אבל לשם שמיים, כאילו, כן. זה לשם כי אני לא מצליח, אז אומרים, תראה, קצת הנאה חיצונית תעזור לך. אתה יודע, בגין היה כל חצי משפט, אומר ברוך השם, בעזרת השם, נכון? כן. תראה, אני באמת חושב שהוא היה יהודי מאמין מאוד, יהודי מאמין מאוד. הוא באמת היה כזה. עכשיו, תתחיל לדון כמה דתי הוא היה, כמה פה, כמה שם, זה דיונים אחרים, אבל למה הייתה לו אמונת השם? הרבי אמר שזה שנשיא הרבי לא אהב את ההסכם עם מצרים, כן, כמובן. אבל הרבי אמר, בעצם זה שנשיא מצרים בעצמו בא וכאילו מנסה, בא לישראל ורוצה למצוא דרך לאיזשהו שלום, בין אנחנו מסכימים עם ההסכם בין אם לא, אבל הוא בעצמו בא, כאילו, זה כבר קרה בישראל, אתה מבין שמצרים תבוא ותבקש מישראל להגיע לאיזשהו הסכם, זה הרי זה מה שהיה אז. הרבי אמר, זה הכל בגלל ששם שמיים שגור בפיו. סוף סוף יש נשיא ששם שמיים שגור בפיו. זאת אומרת, הדיבור של האדם, יש לו משמעות. יש לו משמעות. תגיד, זה לא לגמרי כל הפנימיות. יש לזה משמעות. שיש שגור על לשנות בפנימיות. בטח אם זה אדם כזה. והנחת רוח הוא כמשל שמחת המלך מבנו שבא אליו בצאתו מבית האסורים, כנזכר לאדמו"ר כאן מזכיר לנו פה איזה משהו שלמדנו אותו כמה פרקים אחורה, איזה 13 פרקים אחורה, פרק ל"א, שם הוא הזכיר כבר את המשל הזה כשהמלך כל כך שמח כשהבן שלו יוצא מבית האסורים וחוזר אל אביו. הבן, אני יודע מה, התגלגל, הגיע לבית האסורים לכזה מקום נמוך, ובשעה טובה הוא מצליח לצאת מבית האסורים, והוא רץ חזרה אל אביו המלך, אחרי כל השטויות וכל מה שגרם לו להגיע למקום הנמוך הזה שהוא הגיע אליו. איזה שמחה יש לאבא, איזה נחת, איזה ראש שהבן חוזר אליי. וזה בעצם הסיפור של הנשמה שלנו, כי הנשמה הרי היא נמצאת במצב של בית האסורים. כן. היא במצב של גלות ושביה. המצב הוא לא אידיאלי עבורה. היא מרגישה... שליחה. כן. נשלחת. כן, היא בשליחות, אבל לפעמים כשאתה יוצא לשליחות ואתה נמצא במקום ואתה מרגיש שהסביבה לא איתך, ואין לך תמיכה מהמערכת. אתה לא מצליח לפעול את מה שאתה אמור לפעול, אתה מרגיש שהכל הבל ולריק, הכאב הוא עצום. נכון. הרבי אמר, זה כאב כפול ומכופל, כי כשהנשמה ירדה למטה, אז ניחמו אותה ואמרו לה, תשמעי, ירידה זו צורך עלייה, זה רצון השם, התפעלי בגוף, ונפש אלוהי, תגבילי אותם על ידי תורה ומצוות. אז ניחם אותה. היה לו כואב, אבל ירדה למטה, ניחם אותה קצת. אבל כשהיא עולת למטה והיא רואה שהגוף לא משתף פעולה, והיא לא מצליחה לפעול את מה שהיא צריכה לפעול, הכאב הוא כפול ומכופל, כי כל הירידה היא לריק. אז השמחה הגדולה של הקדוש ברוך הוא, כאשר היהודי יוצא מהמאסר הזה, שמחה עצומה. אז זה הדבר הראשון, כאן נזכר לי פרק ל"א. זה השגחה פרטית, כי עכשיו אני בדיוק לומד עם התלמידים שלי את פרק ל"א, אז זה יצא לנו פה חפיפה.
והדבר השני הוא מזכיר, או להיות לו דירה בתחתונים כנזכר להם. זה מה שאדמו"ר זקן הזכיר בפרקים מאוחרים יותר. שהשמחה של הקדוש ברוך הוא היא מעצם זה שיהודי פה ממלא את תכלית הבריאה. מה זה תכלית הבריאה? שיהיה דירה בתחתונים. הרי כאשר יהודי שהוא נשמה בגוף, גוף גשמי, עם כל מה שזה אומר, עם כל המורכבויות של העולם הזה, בתוכו ובעולם. בעולם קטן זה האדם ובעולם הכללי, כל כך הרבה מורכבויות. ומתוך המציאות הזאת יהודי כובש את עצמו ומצליח להגיע למקום שהוא מדבר על זה שהשם הוא נפשי לחיי האמיתיים, וכתוצאה מזה הוא באמת מתנהג באופן המתאים לזה, שהוא מקיים תורה ומצוות בעקבות זה וכו', באופן של התמסרות. אז זה נחת רוח גדול לקדוש ברוך הוא, והוא זה מה שהוא רוצה היהודי הזה. תנחת את זה לקדוש ברוך הוא, דירה בתחתונים. והנה, גם לבחינת נפשי והתיכה הנזכרת לאל, קרוב הדבר מאוד להוציאה מהאלם אל הגילוי על ידי הרגל, תמיד בפי וליבו שווין. גם כן, אותה בחינה שדיברנו עליה, ונפשי והתיכה בלילה, גם זה. תדבר את זה, תאמר את זה, וזה יפעל. זה מתוך שלא לשמה יבוא לשמה, נכון, זה הכוונה. נכון. דיברנו על הוורט החסידי שאומר, מתוך שלא לשמה בא לשמה. התוך והפנימיות שלה לא לשמה, זה באמת לשמה, כי היהודי הוא באמת נפשו שלמה עם השם. אלא מה, זה לא מספיק גלוי. לכן אומרים לו, תעשה אפילו שלא לשמה, כי כמו שאתה מרגיש שזה שלא לשמה, זה החיצוניות שלך. באמת בפנימיות יש לך כוונה אמיתית, ואתה לא חווה את זה, אתה לא מרגיש שזה בסדר גמור, וזה קיים בתוכך. בסופו לבוא לידי גילוי. אם תמנע את עצמך מלעשות, כי תגיד, זה לא לשמה, אז אני לא אעשה, אתה חונק את הנשמה שלך. תחשוב סתם תדמיין את זה. הנשמה בתוכך, מצפה, היא רוצה כבר, תעשה משהו. לא, אני לא חווה שזה מספיק לשמה, אני לא מרגיש את עצמי מספיק כנה. זה אומרת, הנשמה, תפסיק לבלבל את המוח, זה מי שאתה באמת. אתה אולי לא מרגיש שזה מספיק, אבל זה מי שאתה באמת. תעשה, לימים זה גם כן יתגלה. חז"ל מבטיחים, מתוך שלא לשמה בא לשמה. למה? כי מלכתחילה, התוך והפנימיות שלה לא לשמה, הוא לשמה. זה הדיוק פה. התוך שלה לא לשמה, הוא לשמה. זה ככה רבי מסביר, איפה הוא מסביר את זה? בכמה מקומות, אבל אחד מהם פרשת פנחס שממנה הגענו עכשיו. שכל השבטים היו מבזים את פנחס. נכון? מה היו אומרים? הרי תה בן פוטי זה שפתאום מביא עמו הגלים לעבודה זרה. שואל הרבי, אני לא מבין. מה זה דמגוגיה זולה פה? הרי אם אתם מתנגדים למה שהוא עשה, למה לא? תגידו, מה אתה רוצח? אתה רוצח. תגידו, אתה רוצח. אם אתם מסכימים עם מה שהוא עשה, ויש סיבה להסכים, כי זה עצרת מגפה, ובאמת זה לא נעים מה שזמרי עשה, וכו' וכו'. אם אתם מסכימים עם מה שהוא עשה, אז תפסיקו, תסכימו, שקט. מה כל הדמגוגיה הזאת? לא, סבא שלו פתאום הגלים. יותר מזה, הרבי שואל, אם כבר דמגוגיה, תנו דמגוגיה משובחת. סבא שלו לא רק פתאום הגלים לעבודה זרה, פתאום הגלים זה כל נער מסכן בבית עבודה זרה עושה. מה סבא שלו היה? כהן לעבודה זרה. כן? לא הייתה עבודה זרה בעולם שהוא הניח, עבד את כל העבודות בעולם. אז במקום להגיד שהוא פתאום מגלים לעבודה זרה, שזו עבודה כנראה מסכנה ככה בצד, תגידו שהוא היה כהן לעבודה זרה. דברו על הנקודה הכואבת באמת. רבי אומר לו, הם רצו, זה לא הדיון אם הם הסכימו או לא הסכימו מה שהוא עשה, יכול להיות שהם הסכימו עם מה שהוא עשה, חשבו שזה מה שצריך לעשות, אבל הם לא הוסכם אצלם, לא הונח אצלם, שמשה רבנו לא עושה כלום, עם ישראל כולו לא עושה כלום, פתאום קם איזה אחד. אמרו, הוא כנראה סתם איזה אכזר. בטח, סבא שלו היה אכזרי. איפה רואים את זה? מפתה מגליל לעבודה זרה. כשאתה מפתה מישהו לפני שאתה שוחט אותו, זה אכזריות. זה אכזריות גדולה. אז אמרו, אתם רואים, סבא שלו היה חתיכת אכזרי, גם הוא כנראה מספר סיפורים שזה מקנאת השם, מבלבל את המוח, זה באמת מאכזריות. ובא השם ואומר, פנחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן. המעשה שלו לא מתייחס לאכזריות, מתייחס לאהרון הכהן שהוא איש חסד בכלל. הוא בא להציל את עם ישראל, קנאת השם, ככה הוא הציל את עם ישראל, דאג באמת לעם ישראל. אז הרבי לומד מזה, כשהרבה פעמים אנחנו רואים מישהו אחר עושה איזה מעשה ככה קדוש, לפעמים לא נעים לנו שמישהו עושה יותר טוב מאיתנו. אנחנו מתחילים להגיד, כבוד עצמו הוא רוצה, הוא סתם קנאי, הוא סתם זה, אנחנו מוצאים כל מיני תיאוריות, קונספירציות, למה הוא עשה ולמה הוא עשה, כי לא נעים לנו שאנחנו לא עושים. הרב אומר, תפסיק, יהודי עושה, אפילו שלא לשמה, שיעשה, כי מתוך שלא לשמה ולשמה. ומה אתה, העיקר יושב רגל על רגל, לא עושה שום דבר, ורק מבקר, אומר על מישהו אחר למה הוא לא בסדר. תעשה, תשייך לעשייה. אז מתוך שלא לשמה ולשמה, זה יסוד העניין פה. התוך והפנימיות של יהודי זה באמת לשמה. ולכן אפילו שאתה חווה לא לשמה, באמת לשמה. תעשה. נפקא מינה הוא
התור שלו לשמה זה רק שייך למי שמכיר את הלשמה. זאת אומרת, יש איזו זיקה קטנה ללשמה. מי שמניח תפילין כמעשה קוף, הוא לא עשה כלום. למה? כי הוא אפילו לא, זה לא מתחיל כלום. אבל זה שעושה לא לשמה, זה לא כמו שמניח תפילין לא כמו מעשה קוף. הוא מניח תפילין, כן? אבל זה לא נקרא שהוא, הוא יודע שאין לו את הכוונות הגדולות. זאת אומרת, הוא מרגיש שהוא לא מספיק מחובר לעניין. הוא לא מספיק, כן. זה נקרא שלא לשמה. אבל הוא מבין, יש קדוש ברוך הוא, זה מה שהוא רוצה, אני לא מספיק מחובר לעניין. בדיוק. זה לא האחד שהוא מנותק לגמרי. אני לא יודע זה מה לא הוא גוי. מנותק לגמרי. זה לא גוי. כן, גוי זה משהו. זה לא גוי. נכון. לא. נכון. קח גוי, תניח לו תפילין. קח יהודי, תניח לו תפילין. כן. פתאום אתה תראה שהיהודי שמניח תפילין, יש משהו בפנים. באיזהו מקומן זה מתפרץ לו. באיזהו מקומן זה מתפרץ לו. הייתי שבת עכשיו באיזה מושב בצפון. גורן, על הגבול, עם לבנון. מושב גורן, מכירים? לא. לא היית שם במסגרת העבודה מתישהו? הייתי שם שבת. בדודה של אשתי יש שם איזה משק, אז היינו שם. ואנשים מתוקים, פשוטים, מושבניקים, אני אומר לך איזה תענוג. אין שם אף דמות, מישהו שיכול לדבר או להגיד משהו. אז הגעתי, ראו זקן 0.5 מטר, אמרו יאללה. קיצור, הייתי צריך לדבר בלילה, בבוקר, בשיעור בצהריים, סעודה שלישית, קיצור, כל השבת רק מדבר. אתה מבין שאתה צריך, כי אין להם מישהו שיכול לדבר. אנשים מתוקים. אז שאלו אותי, מה, אבל כל האלה, ותראה, כל ה... תמיד אוהבים לצאת על הקפלניסטי, ותראה את אלה, ותראה את אלה, ותראה את אלה. בסוף תראה, זה לא נורמלי. לכל יהודי יש איזושהי נקודה, סיטואציה בחיים שזה קורה משהו, ופתאום פורץ לו איזה שמע ישראל, או היהודי שבו יוצל. יש אפילו עכשיו, ראיתי שם בדרך לצפון, היה שלטי בחירות. אז יש איזה יהודי, שהוא נחשב שמאלני, מתנגד לכל דבר. ויש שם שלטים של פרסום לטובתו בבחירות. אז כתוב את השם שלו, בכוונה לא אומר, שם מפורסם מאוד, הכי יהודי שיש. או לא, זו היהדות שלי. השם שלו, זו היהדות שלי. עכשיו זה בן אדם שעל פניו מתנגד לכל דבר שאנחנו מחזיקים ממנו. אני אומר לך בכל קנה מידה. הוא מתנגד לכל דבר. אבל מה? זו היהדות שלי. זאת אומרת, מה הוא מחזיק? יהדות. היהדות. אנחנו מתווכחים, בסדר, לא מסכים איתו, אז זה יהדות. פליקרים התחילו. אנחנו צריכים להתקדם. כיוון, נו, באמת. הם הלכו. לחיים. לחיים, שנזכה לראות בכל יהודי את הנשמה שבו. בעצמנו. כן. שנזכה לראות בעצמנו את הנשמה שלנו ולהכיר אותה. להכיר אותה ולראות אותה. לחיים. זה הריק. כן. אחים אינו יכול להוציאה אל הגילוי בליבו, אף על פי כן יכול לעסוק בתורה ומצוות לשמן, על ידי ציור עניין האהבה הזו במחשבה שבמוחו, ומחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה וכולי. זאת אומרת, יצא לנו פה כמה רמות. אחד זה שהאדם ממש מרגיש וחווה את זה. 2, הוא לא מרגיש וחווה, אבל הוא מרגיל את פיו וליבו, וזה נעשה אצלו טבע, מגלה אצלו את העניין. רמה אחרת שהוא לא מצליח להוציאה אל הגילוי בליבו בכלל. על כל פנים הוא אומר לאדמו"ר הזקן, צייר אותה את העניין הזה במוחך. זה לא מתחבר לך, אבל צייר את העניין הזה במוחך. השם הוא נפשי וחיי האמיתיים. צייר את העניין הזה במוחך, ובכוח זה קיים תורה ומצוות. זה רמה שלישית פה. יש אדם שממש חווה את זה, יש אדם שמצליח להניע את זה אצלו על ידי הדיבור, יש אדם שלא מצליח להניע בכלל. אומר לאדמו"ר הזקן, עדיין. שזה יהיה קיים אצלך. דמיון מפותח. כן. צריך שלו דמיון מפותח, אבל היהודי. כן. היהודי יש לו דמיון מפותח. זה חשוב. כתוב שחסיד, יש לו חוש, שאדם עם חוש ציור, יש לו חוש בחסידות. למה? כי אנחנו המון צריכים כוח המדמה.
כוח המדמה. צריכים אמון. לראות את הקדוש ברוך הוא במציאות. למדנו את זה פרק מ"ב, איך שהכוכבים והמזלות כולם בנטייתם כלפי מערב ומשתחווים. לראות איך שהכל דבר השם. זה עבודה שהיא המון, דורשת ממני התבוננות, כוח המדמה. שזה, האדם נקרא על זה אדם שום אדומה. אדמה לעליון. אדמה לעליון. אז אתה אומר זה גם כן מלשון דימוי. יפה. מה אתם אומרים? נעשה פה עוד איזה עמוד בזריזות? אני חושב שכן. כן. לא יודע, אבל... אני פה. יאללה. והנה, בית בחינות האבות אלו, בעמוד שלפנינו, אדמו"ר הזקן, יחזור קצת אחורה לפרק ל"ט, ששם למדנו על איך שכל עולם, מארבע עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, זוכרים יש 4 עולמות, כל עולם משייך אליו סוג עבודה אחר. אז אנחנו נמצאים בעולם העשייה, ואנחנו רוצים הרי שהתורה והמצוות, כפי שאמרנו, יעלו, זה נקרא עליית העולמות, הם עולים ומתחברים בקדוש ברוך הוא. אז כתוב ככה, שעולם היצירה, שזה מעל עולם העשייה, עולם היצירה, זה עולם ששם מאירות מידותיו של הקדוש ברוך הוא. מידותיו זה בעצם רגשות. אז הרגשות של האדם מתחברות לעולם היצירה. אם אדם מקיים תורה ומצוות רק מתוך רגש, לאן זה מעלה אותו? לעולם היצירה. זה רמה מסוימת של התעלות והתחברות בקדוש ברוך הוא. רמה מסוימת. יש רמה גבוהה יותר מזו, עולם הבריאה. ששם, עולם הבריאה כתוב מאירות המוחין של... מה זה מוחין? זה השכל. אז גם כשאדם מקיים תורה ומצוות מתוך מוחין, מתוך התבוננות, זה עולה במקום גבוה יותר של עולם הבריאה. עולם האצילות זה כבר של צדיקים, זה הביטול המוחלט. שהם בטלים להשם לגמרי. אצילות. עולם האצילות, כן. לא, אנחנו לא... אין לנו. כתוב, בפרק ל"ט כתוב שזה הצדיקים, כתוב שם אבל שהם מדי פעם הם מושכים איתם את העם. בעולם הבריאה אנחנו כן יכולים? כן, כשיהודים מקיימים תורה ומצוות, שלא רק מתוך שאני יהודי ויש בי נשמה, אני קשור לקדוש ברוך הוא, אז אני עושה, אלא גם כאילו מתבונן בגדולת השם. ההתבוננות מרימה אותו למקום גבוה יותר. אז הוא אומר ככה, והנה בית בחינות האבות אלו, אף שהן ירושה לנו מאבותינו כמו טבע בנפשותנו, אז כאילו הם לא משהו שאני כל כך יצרתי אותו, זה טבע בנפשותנו. וכן היראה כלולה בהן, כן, כי הרי בכל אהבה אנחנו מחפשים גם כן איפה היראה פה, כי יש פה לא רק, אנחנו צריכים גדפין, גדפין זה כנפיים, צריך שני צדדים, גם יראה וגם אהבה. אז אי אפשר רק אהבה. גם יראה כלולה פה, מה יראה כלולה פה? שהיא לירה מלהיפרד חס שלום ממקור חיינו ואבינו האמיתי ברוך הוא. זאת אומרת, היהודי מתבונן שהשם הוא מקור חיינו ואבינו האמיתי. אז זה אהבה. אתה החיים שלי. אבל האהבה הזאת כוללת בתוכה גם כן איזשהי סוג של יראה. מה הסוג של היראה? ירא מלהיפרד. זה היראה כלולה פה. אז אומר רבנו הזקן, היראה והאהבה האלו הם לכאורה טבעיים, כי הם באים ליהודים מצד היותו בין אברהם, יצחק ויעקב. הוא רק גילה אותם בתודעה שלו. אבל הם בעצם טבעיים לו מצד אותו יהודי. זה לא שהוא עכשיו התבונן. אף על פי כן אינן נקראות בשם דחילו וריחים וטבעיים, אלא כשאין במוחו ומחשבתו לבד ותעלומות ליבו. ואז מקומן ביות ספירות די יצירה, כמו שאמרנו שעולם היצירה שייך דווקא לעבודה רגשית. ולשם הם מעלות עמהן התורה והמצוות הבאות בחמתן ובסיבתן. כן, הם מקשרות לשם את התורה והמצוות שהיהודים מקיים כתוצאה מאותם אהבה ויראת טבעיים. אבל כשהן בהתגלות ליבו, כאשר היהודי פועל שזה יהיה בהתגלות, נקראות ראותא דליבא בזוהר. ראותא דליבא, רצון הלב, שזה מדרגה מאוד גבוהה שם בזוהר. מקומן ביות ספירות דבריאה, שזה כבר עולם, כפי שאמרנו, יותר גבוה. ולשם הן מעלות עמהן התורה והמצוות הבאות מחמתן. הוא מסביר למה. מפני שיציאתן מהאלם והסתר הלב ולבחינת גילוי, היא על ידי הדעת ותקיעת המחשבה. איך האדם הרי מגלה את זה בעצמו? על ידי שהוא פועל באופן של דעת. מה זה דעת? אמרנו, ואדם ידע את חווה, לתקוע את המחשבה. אתמול, הפתגם היומי שאתמול, יש לנו הרי את הספר היום יום, אמרתי לכם, שהרבי כל יום יש לו פתגם שם, פתגם של אתמול, לא, שבת. אתמול, לא זוכר, או אתמול או שבת. הוא כותב שיש
כמה שלבים בהתבוננות. שלב ראשון, אתה לומד את הספר. אבל אמר, ההתבוננות מתחילה בעיקר כשאתה סוגר את הספר. אז מתחילה ההתבוננות. וגם בזה כמה שלבים. הוא אומר, דבר ראשון, יש התבוננות שכלית, שהיא יותר לחשוב רגע על מה שלמדתי. תדע לך, אם אנחנו רק לומדים ספר, וכשאני סוגר את הספר, אני עובר לנושא אחר, זה טעות, זה לא טוב. אנחנו צריכים, אחרי כל לימוד ספר, לסגור אותו, זה שלב חשוב, לסגור את הספר, ולחשוב רגע על מה למדנו. עכשיו זו מחשבה שלי. שלב מאוד חשוב. אז זה התבוננות שכלית קודם כל, להתבונן בעניין שלמד שהשכלי יאיר בי. השכל שלמדתי יאיר. שלב השני הרבי אומר, צריך להגיע למצב של התבוננות שהיא יותר כבר רגשית. זאת אומרת, הוא כבר מתבונן, לא בדברים בתור תיאוריה שכלית, עכשיו זה כבר הופך להתבוננות רגשית, איך זה שייך אליי. איפה זה מדבר אליי? איפה זה בחיים שלי? איפה זה נוגע בי? איך זה נוגע לי בלב? מה שלמדתי. זה כבר שלב נוסף. השלב האחרון זה התבוננות אלוקית. זאת אומרת שהוא כבר ממש מרגיש איך שהקדוש ברוך הוא, מצד אותו עניין שהוא למד, כבר זה פועל בו, זה מניע אותו. זאת אומרת, זה שלבים התבוננות. אנחנו חייבים להתבונן. אסור לנו להישאר בתחומי הספר. חייב לעבור למקום של התבוננות. וזה קורה בעיקר אחרי שסוגרים את הספר. בעיקר. אז זה דעת, והאדם ידע את חווה. הוא מתבונן בזה באופן של דעת, זה משהו עצום. תקיעת המחשבה בחוזק והתבוננות עצומה מעומקא דליבא, יתיר ותדיר באין סוף ברוך הוא. איך הוא חיינו ממש, ואבינו האמיתי ברוך הוא, שורה חמישית כזה. הוא מודע את זאת, מה שכתוב בתיקונים, תיקוני זוהר, כי בעולם הבריאה מקנן התמן, מה זה מקנן התמן? מקנן, זאת אומרת שוכן שם, עם העילה. מה זה אימא? אימא זה תמיד ספירת הבינה, שהיא ההתבוננות. שם היא שורה, שהיא ההתבוננות בו רצו בחיי החיים ברוך הוא. כמו אמר אליהו, בינה ליבה, ובה הלב מבין. זאת אומרת, הלב, איך הוא מקבל איזושהי התעוררות דווקא על ידי הבינה, כאשר האדם מתבונן בדבר. וזה שייך לעולם הבריאה, ולכן אנחנו אומרים שאם האדם לא רק כזה אומר, טוב, נו, ירושה מאבותיי, אני שייך להשם, אז אני מקיים תורה ומצוות. אלא גם כן מתבונן בזה, ורוצה שזה יהיה בהתגלות ליבו, על ידי התבוננות, באופן של דעת, אז זה מגיע למקום עליון יותר, למקום של עולם הבריאה. צריך להבין שכל המושג הזה של העולמות, הרי בסידורים, נכון, בסידורים יש לנו, כאן הוא עולם היצירה, כאן הוא עולם הבריאה. ספרדים. כן. אז בחסידות זה לא כתוב בסידור, אבל מוסבר על זה הרבה בספרים. מה מוסבר? שבעצם זה הכל רמות של התאחדות שלנו עם הקדוש ברוך הוא. הרי אנחנו שוב פעם, הנשמה נמצאת בגוף, גשמי, בעולם הזה, עולם העשייה, כאילו היא נפרדת לחלוטין. אז ברור שהתורה ומצוות מחברות אותנו. אבל מתי התורה ומצוות מחברות אותי ברמה עמוקה יותר? כל עולם זה בעצם רמת התחברות עמוקה יותר. אז כשאדם עושה מעשה בלבד, ככה אבא שלי חינך אותי, ככה זה, יהודי ככה צריך לעשות, הלך תפילין, אז זה נשאר בעולם העשייה, כי זה מעשה בלבד. אבל אם הוא גם כן יש שם איזשהו רגש של הלב, עולם היצירה, יצירה. אם אבל זה לא רק רגש, אלא זה הרגש נובע מחמת התבוננות, שהוא מעמיק דעתו באין סוף ברוך הוא, שהרי ההתבוננות הופכת את זה למשהו יציב, כפי שלמדנו כבר בתחילת התניא, שהתבוננות, העוצמה שלה זה היציבות, זה העמקה, זה הופך להיות, זה חודר את כל פרטי חיי, לא סתם רגש, שלפעמים רגשות הן חולפות ועוברות, זה בא, זה הולך. התבוננות הופכת את זה למשהו יותר יציב, יותר בר קיימא, יותר חודר בי בכל פרטי חיי, אז זה כבר עולם הבריאה. זה הכל רמות של התחברות והתאחדות מחדש עם השם. שהתורה והמצוות שאני כבר מקיים, שהן יהיו עמוקות יותר, וממילא מחברות אותי יותר. זה מה שהוא אומר פה בעצם. עכשיו הוא מגיע למדרגה יותר גבוהה, הוא אומר אפילו קצת מעולם האצילות. ולא עוד, אלא שבית בחינות האהבות אלו הנזכרות לאל, הן כלולות מבחינת אהבה רבה וגדולה ומעולה ונכילו ורחים ושכליים. זאת אומרת, באיזושהי נקודה, לאותן בחינות האהבה שדיברנו עליהן מקודם, של נפשי ויתיך, שיהודי אומר, השם אתה נפשי וחיי האמיתיים, או כמו הבן שמשתדל אחרי אביו ואימו שאוהב אותם יותר מאשר את עצמו, שתי הבחינות האלו, באמת יש בהן נקודה יותר עמוקה אפילו מההתבוננות של האדם.
אשר האהבה נקראת לאל בשם אהבת עולם, האהבה שהאדם מתבונן בהשם נקראת בשם אהבת עולם, כן, אמרנו זה אהבה שנובעת מההתבוננות בגדולת השם שנקראת בעולמות, לכן נקרא אהבת עולם, אהבה שנובעת מהתבוננות בעולם. בזה שיהודי מתבונן שהשם הוא נפשו וחייו האמיתיים, אם הוא מצליח לאחוז בזה, זה אפילו יותר עליון מאותן התבוננויות שכליות. וזה שייך הרבי כותב לעולם האצילות. פה זה לא מופיע במפורש, אבל הרבי ככה כותב פה בהערה. איך מגיעים לעולם האצילות לזה? לא הבנתי. אותן התבוננויות שהשם הוא נפשי וחיי האמיתיים, זה עולם הבריאה. אם אני מתבונן, לכאורה שייך לעולם הבריאה, נכון? נכון. הרבי אומר כאן שמכיוון שהם באים לנו בירושה מאבותינו, נכון, מוזכר פה שבנפשו כל יהודי באמת כל יהודי בנפשו, במקום מאוד נסתר ונעלם, הוא מאמין בזה. והאמונה הזאת באה אליו בירושה מאבותינו. זאת אומרת, משהו שהוא קצת עליון מאיתנו. אז הרבי אומר, כשאתה מתחבר לזה, אתה מתחבר למקום שהוא עליון יותר מאשר מה שהאנושי שלך מצליח להגיע. כשאתה מתחבר לזה, אתה מגיע למקום שהוא עליון ממך. זה עולם האצילות. כי בעצם השורש של החוויה הזאת, שקיימת בנפש של כל יהודי במקום מאוד עמוק, שהשם הוא נפשו וחייו האמיתיים, כאילו, אתה מכיר בירושה שיש לך? אתה מכיר אתה מכיר במשהו שאתה לא יצרת, הוא בא אליך כמו מלמעלה, הוא עליון יותר. לא מבחינה שכלית הבנתית. אתה כן התבוננת, אבל באמת, הדבר הזה שהתבוננת, אתה גילית משהו יותר עמוק בך, שהוא באמת לא שלך, כי הוא באמת הגיע לך כמו בירושה. בעצם היותך בן אברהם, יצחק ויעקב. בעצם גילית פה משהו שהוא עמוק יותר. כמו אצל הצדיקים. כפי שאמרנו שייכים לעולם האצילות. מה קורה אצל הצדיקים? ברור שיש בהם את ההתבוננות, ברור שיש בהם את הכל, אבל באמת, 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 הם משתייכים למקום יותר גבוה אבל לפעמים אנחנו רואים שיש צדיקים שאין להם שכל חד, מה שנקרא. יש כזה דבר? אין להם איזה... אתה שומע על צדיקים שזה לא הצטיינו דווקא בפלפולי הגמרא וכל הדברים האלו. יותר בעבודת השם שלהם. כן, כאילו כביכול, זה סתם אני אומר, אני שומע, כאילו, יש כזה מצבים שמגיעים לצדקות גדולה, אבל כאילו בלי להיות בעולם הבריאה, מה שנקרא, כאילו בלי ההבנות השכליות האלו. העמוקות בדווקא. כן. כן, בלי הבנות שכליות עמוקות דווקא. כן. יותר תמימות כזאת. כן. מה זה אומר? כאילו, פה זה נראה לי שזה המסלול, כן? כן, כשאני אומר פה עולם האצילות, זה לא אומר אצילות ולא בריאה זה, אלא זה הכל. זה שההוויה שלו היא שלמה. ואתה מציין מציאות כזאת של כאלה שהצטיינו בעבודת השם תמימה והיו צדיקים גדולים. יכול להיות באמת. יכול להיות באמת. האמת שאני מרגיש שאני לא יכול לדבר על זה, כי אני לא באמת יודע איזה צדיק הוא מה. אתה יודע, יש תלמידי חכמים, כתבו ספרים, כתבו דברים, אתה רואה שיש להם פה שכל חד, ויש שלא, לא כלום. לא השאירו שום דבר. יותר השאירו דרך. אני חושב על מה שעכשיו התלמיד חכם, הרב הזה שנחצח עכשיו, כן? מישהו שאל ברדיו ביום שישי, את הרב מוצפי, הוא שאל, את האיש הזה שאל, האם הרב, אתה מכיר את הרב גואטה שנרצח? אז הרב, כנראה שהרב מוצפי לא מכיר אותו, אז הוא שאל אותו חזרה, ואתה מכיר אותו? אתה יכול לספר עליו? והוא אומר, מה השאלה ששאל אותו הרב מוצפי? הוא לימד גמרא? אז הוא אומר, לא, הוא לא לימד גמרא. אז מה הוא לימד?
בן איש חי. אז אתה שומע בקול שזה זה צדיק נסתר כזה, משהו מאוד לא שכלי כל כך, מה שנקרא. לא מהגאונים. אני אגיד לך את האמת שאנחנו לא יכולים לדעת. אנחנו לא יכולים לדעת. קשה מאוד לדעת. יש צדיקים שבמפורש, על הבעל שם טוב מסופר, שהוא התנהג בתמימות עצומה, אף על פי כן, תלמידיו, שהיו גאונים עצומים, שאנחנו יודעים על הגאונות שלהם, כמו רבי יעקב יוסף מפולנה, כן, שבא לתולדות יעקב יוסף, או היו תלמידים גאוני עולם, שבאו אליו, והם מעידים על גאונותו בתורה, אבל מעידים על גאונותו בתורה? כן, והם לא, אבל שום דבר אין מזה. חוץ מהאמירות שלו הן מאוד עמוקות. מאוד עמוקות, אבל אין לנו שיעורי גמרא שלו, אני אומר. אני חושב במחילה, אני קטונתי, אבל להגיד שאמת המידה, אמת המידה, הוא דף הגמרא. היא דף הגמרא, זה טעות. זה לא נכון. חס ושלום, לא באנו לקטלג. בסך הכל כאילו מה שאנחנו רואים אנחנו לא באמת יכולים לדעת. היו צדיקים שההצטיינות שלהם הייתה יותר בעבודת השם שהם הנחילו להמוני העם, וזה היה בגלל שזה מה שהם היו צריכים, זה היה התפקיד שלהם. אבל אני לא יודע אם זה אומר משהו על המקום הפרטי שלהם. אין לי ספק שאדם בשביל להיות צדיק הוא בוודאי עסק בתורה בכל רגע פנוי. אין לי ספק שאדם שיש לו כזאת יראת שמיים, הוא ודאי עסק בתורה בכל רגע פנוי. ותורה זה תורה, תורה זה כל התורה. לא דווקא הפלפול התלמודי ואת הסוגיות. נכון, זה לא היה העניין שלהם. רק נסיים את הפרק. וכן, אז הרבי אומר כאן, שכאשר אדם, כן, הוא מתייגע בשכלו, אבל מה שהוא מגלה בתוכו זה כרגע מדרגה שהיא גבוהה יותר מהמקום שהוא מתבונן בו, כי הוא באמת מגלה בתוכו רק משהו שהוא בא אליו בירושה, אז הוא משתייך אפילו למקום יותר גבוה. זה לא כתוב פה במפורש, אבל הרבי מעיר כאן שהכוונה היא אפילו לעולם האצילות. רק, אני במילה רק, אתה רואה רק שאף על פי כן, למרות שאנחנו מדברים פה שיש פה דברים גבוהים יותר מהשכל, אף על פי כן צריך לטרוח בשכלו, להשיג ולהגיע גם מבחינת אהבת עולם הנזכרת לעיל, שהיא זו שתלויה בשכל ובהתבוננות. הבאה מהתבונה ודעת בגלות השם. אדמו"ר הזקן תמיד יישאר חב"דניק. הוא יגיד לך תמיד, שמע, כמה אנחנו נדבר פה שיש מדרגות גבוהות יותר, הכל מעולה ואנחנו רוצים אותם, וזה מרגש לאללה. אבל אתה צריך תמיד לטרוח ולהשיג בשכלך דווקא את התבונה ודעת. למה? אז תראה מה הוא אומר. כדי להגדיל מדורת אש האהבה ברשפי אש ושלבת הזהב אליו העולה השמיימה. עד שמים רבים לא יוכלו לכבות וכו'. ונערות לא ישטפוה וכו'. הוא אומר, תדע לך, כשאתה מתבונן בשכלך ומתייגע בשכלך, למצוא בתוכך את האהבה מתוך התבוננות עמוקה, אתה בהכרח מגיע לרמת אש גבוהה יותר. שהיא תעזור לך, ששום מים, כידוע שהמים רבים זה טרדות הפרנסה או טרדות כאלה ואחרות, שום דבר לא יכול לכבות את זה. וזה בא דווקא מתוך זה שאתה טורח למצוא בנפשך ולאחל את כל חלקי נפשך. אפשר לעבוד את השם בתמימות, אבל כשאתה טורח שגם השכל יהיה חלק מזה. וכנראה זה הייחודיות של חב"ד, כי החסידות היא לא ככה. נכון, אז מרוז הכן, לכן הוא קורא לזה חב"ד, כי זה היה סוג של, השם הזה, חב"ד בא לבטא את מה הטוויסט פה. חוכמה שהעניין. בדיוק. כי יש יתרון במעלה לבחינת האהבה כרשפי אש ושלבת הזהב וכו', הבאה מהתבונה ודעת בגלות אינסוף ברוך הוא, השתי בחינות האהבה נזכרות לאל, כאשר אינן כרשפי אש ושלבת וכו'. כן, כאשר זה בא על ידי התבוננות, זה הרבה יותר עמוק, יש פה מעלה עצומה, והמעלה היא מהי המעלה? הוא אומר, כמעלה את הזהב על הכתרון ומעלת הזהב על הכסף וכו'. זהב וכסף, מה ההבדל ביניהם? הכסף יש לו ברק, יש לו יופי, אבל מה? זה כסף, זה משהו רגוע יותר. הזהב בולט, הוא מושך. חז"ל אומרים שכסף זה גם מלשון נחשפת לבית אביך, אבל זה משהו יותר רגוע, לעומת הזהב שמצוין עליו שהוא משהו שיותר סוער, יותר להב.
יותר להבה. ויותר קשה מן הכסף, כן. מבחינת החוזק של החומר. כמו שהתברר לכמון בפרק נ'. וגם סיבה נוספת למה דווקא לטרוח להגיע למצב של התבוננות שכלית, כי זה כל האדם ותכליתו. שומע? זו תכלית האדם. מה תכלית האדם? למען דעת את כבוד השם ועיקר תפארת גדולתו. תמיד אדמו"ר הזקן כותב שתכלית בריאת העולם זה דירה בתחתונים, אבל כאן הוא מציין את מה שכתוב בזוהר. הזוהר אומר, למען דעת את כבוד השם ועיקר תפארת גדולתו, איש איש כפי אשר יוכל שאת. כמו שכתוב בראיה מהם לפרשת בו. פסוק? אה? פסוקים זה? מה זה? למען דעת, לא, לא. כבוד השם ועיקר תפארת גדולתו. לא, לא. איש איש כפי אשר יוכלו שאת. יוכל שאת, זה לא פסוק. זה לא פסוק. כמו שכתוב בראיה מהם לפרשת בו, בגין דאשתמוד און לב וכולי כנודע. הזוהר כותב שם, ראיה מהמנה, שהסיבה לבריאת העולם הייתה, שם מסיבה אחרת, לא דירה בתחתונים, הוא כותב, בגין דאשתמוד און לב. שידעו אותו, אז תכלית היא שנדע. איך נדע אם לא נתבונן? צריך להתבונן. לכן התכלית היא דווקא כאשר אדם טורח להגיע להתבוננות שכלית, אף על פי שיש כאן דברים עמוקים יותר, אפילו מהשכל שלו. אבל דווקא השכל הוא תכלית מאוד מאוד גדולה. לחיים, שלא נשקוט על השמרים, שלא נשב רגל על רגל, שנעבוד ונתייגע. עכשיו סוגרים את הספר ומתחילים להתבונן. הכל לפי כפי אשר יוכל שאת. שיוכל שאת. נכון? זה מרגיע אותי. כן. חיים. חיים.